רוסים וזה. אנשים אפילו אנגלית לא יודעים. כשהם איתך מדבר אנגלית, יא אמריקנו. יכול להיות. יכול להיות, כן, הם לא... זה כמו גרמנים במלחמת העולם השנייה, זה לא בכבוד שלהם. תדליק את המעלית המזדן, הנה פה. יאללה. מאיפה זה בא לי? וואלה, אושר התעשייתי. לא נעים. הם נחותים, אתה יודע. בית חולים, משהו טוב, אוקיי. To get to Kobe's, you'll have to pass by some contaminated areas. There used to be plenty of sick people being treated there before they got shot. Contaminated Be area. careful. תחליף את אחד. תעשה escape, setup, וזה בטח מילי או משהו. escape settings, זה למטה בצד ימין. ואז key mapping. הנה, כן. לא, זה זום אין. לא, מסתבר שזום אין זה גם להרביץ עם הנשק. משהו טוב. אתה אומר, הם לא יכולו לרשום גם מילי, הם אמרו, הם ינחשו כבר. צורת משחק, מה זה שונה? אתה צריך לראות את הסטרים של רס שיש update. יש בעיה של האקרים, אין בעיה, תנו בן לכל הרוסים, יהיה בסדר. זה מהדבלופר. רגע, רוסים או אוקראינים? גם וגם, הוא מחשיב את זה אותו דבר גם. לא, צד שני יש מישהו? חבט, אתה רואה אותו? הוא לא ראה אותך עדיין. שולח את החרא שלי לאוויר, אני שתראה את כולם. שם בהם רימון בתוך הראש. וואו! אני אוהב את הטווח של המפה. אני מת למות, כל הזמן מכין אותי. בוא אני ארוג אותך. לא, יורים לי מהצד איפשהו. בוא חבריקו, סיפור מחכה לך. אני עם אנג'ניר פה, נופל בהם. אינג'יניר. שיש לי ג'בלי. אני טוען רגע. אני אעשה עם וואו, ג'בלי. זה טוב, זה טוב. באותי. וואו, רק הדשותים אבל, שמע, אני נופל ומישהו מהקבוצה שלנו בא ומחיה אותי. מאיפה יורה בנו? רגע, אני עובר לצד שני. רווח, עוד פעם. אני לא יודע איפה. אתה יכול פשוט גם לקום ולרוץ. תעשה עם זה ניסיונות. לא, צריך לפתוח את הדלת, כן, אי אפשר לעבור משם כאן. תראה את זאת, אל תיראה בה. למה את בוכה? הוא שוכב. זה שבצד שמאל שוכב. יאללה. מאחורינו יש אחד. אביטל, אל תפגע, את גם יפה וגם שרה יפה, מי לא יוצא? מישהו יחיה אותי עוד פעם, אשכרה. הנה הם באים, צריך להגן עליהם. אז תזרום, אלי זה למעלה, זה לא למעלה. אין לו זורם, אתה נותן לי הזדמנות, אני חוזר. אלי זה למעלה. מישהו בא. חץ רווח. אתה לאדם, אתה לא יכול לאדם כנראה. רגע, אני אשחרר פה את זה שנראה את כולם. מישהו מתקרב? אני שוכח אחד פחות. אני מרסס, תעבור. יאללה, פתח לי את הפלאש. רימון. פלאש רימון. The escort party's taking heavy fire from the roof. They can't move until you get up there and take down יש גם that gunner. סופרס, אתה אני יודע? אוהב את האימפקט. כאילו שאתה יורה מישהו, האימפקט ממש טוב. מעליו אפילו, צריך להתחבא. יש פה דברים להרים. לא, זה כנראה, זה תחמושת. זה כל אחד בנפרד, כשאתה עובר על זה או לוחץ על זה. כן, אחד סייף, ככה. למה לא? כמו ביטוח לאומי, אחי, אני לא אגיד לו. גם ככה אלי ואנשים כמוהו משלמים, לא אני, מה אני יכול... עלינו.
דרך אגב, ארסני. מממנים אותנו בשקט. איפה הוא? ארסני ישן, או בעבודה. דרך אגב, ארסני. וואלה, לא יודע, ארסני לא בקטע שיקנו דברים. ארסני בן אדם קשה, ארסני. אתה אומר מניסיון מהעבר. אתה יודע, ארסני living in the ghetto, אחי, ככה זה. בוא אני אספר לך קצת מניסיון מהעבר. התימנים טסו, הוא כבר לא... תשמע, לפעמים הוא צודק אבל, כן? לפעמים הוא מגזים. כהנא צדק. התימנים טסו. הוא כבר לא עם התימנים. הוא זה שחיבר את התימנים. איזה תימנים, איזה? תימני אחד, תימנים. Alpha escort. We have an תשמע, agent on the אהבתי roof. בינתיים. Candle made it to your position. משהו על הגג, לא הקשבתי, אני כמעט במיוט על המשחק, שתבין. כמעט. חופרים לי יותר מדי כל ה... כן, האויב. וואי, כמה יש פה. אלי מאחורה. אני משחרר את החרא הזה. אלי, אמרת שאתה עושה ריסטארט? אל תלחץ איקס בחיים שלך. אני פה בצד ימין עושה שלך. ריסטארט אמרת? יש לנו אחד בצד שמאל קרוב, אחד בצד ימין לא רחוק, אחד מת. אני. אלי, אני הם בו אספר תערכו לך. שרמוטה בחר אני אתן לך מחשב חדש. אני אספר לך 30 שניות. לטעון. אני? אתה לוחץ אקס כנראה. לא אחי, זה לא אני. יש שם עוד מישהו איפשהו? מי זה? יש לו RPG או משהו, אוי ואבוי. בוא נגיד תיזהר אם הוא שם לך טיל בראש. לא סגור עליו, הוא כנראה הבוס. לא יודע אחי, לא יודע. יש שם דרופים. לא, אל תרים את זה, זה לא ייעלם, אל תדאג. מה? אני שומע אותך. אוקיי, כן, זה בוס. טוב, נגמר לי הכדורים ברובה אחד, תמיד יש את הרובה השני. אחד פחות. אתם אני סיימתם מתקדם את אליהם רגע. הבטא האלה? קצת. לקבר. זה אבל אשכרה. סיימתם הכל? כאילו? זה מה שאני שואל. הנה הם באים. זה לא, בטא. המשחק שבור אחי, שבור. אבל... כן, אתה יכול לראות גם לי את זה. מה, אם היו עושים את זה אלפא הייתי מאמין. בטח אחי, למה? איפה יש לנו בקש? לא, אין אם לך לא היו בקש. עושים לך את זה באלפא, אנשים היו נעלמים. אני מגלה את כולם דרך כאילו. ובטא יותר טוב? בטא. בטא בהרבה יותר טוב. כשמבטיחים אלפא, לך משהו כזה, אתה מקבל משהו הפוך? קח, גבר. יש הבדל מאוד גדול בין אלפא לבטא. טוב, אני מתקדם אליי איך שהוא מפסיק לראות. קדימה. וואו, הוא פגע בים. לא, אין לי מתקד. למה הוא לא מפסיק לראות הבן זונה הזו? טוב, צריך לזרוק לו קצת רימונים על הראש שאני רואה. קח, גבר. טוב, מתאים לזה... זה משינגן. אל תצא, תפסיק לראות. אוי ואבוי. כל עוד הוא עליך, אני אראה עליו. עד שהוא יסתובב אליי. הנה, הוא יסתובב אליי, תראה בו עד שהוא יסתובב אליך. כן. לא, פשוט טוען. וואו. מסרב למות, תראה בו. ספר לי אחי, אני בתוך ממ"ד בדרום. תשובר אותו. הוא מסתובב אליך. איזה קר פה. מת. אני לוחץ על העכבר אחי, ואני לא מרגיש שאני לוחץ על העכבר. מה זה? כמה דברים היו לנו? We're off to a good start, agents. Wish I could have had your back out there, but I think we make a hell of a team תביא anyway. איזה... אחי, When you תביא get back מזגן to הכי the base, מאפן, יש we'll talk to TCL Candle, אחי, and we'll see תביא... what she can do for us. הלאה, מילה לי הכל. בוא נפתח את האמת, נראה מה קיבלנו. יש רובה חדש. זה גוט. M16 יותר טוב. יש לו איזה מוד, משהו סבבה? כן, נראה לי אבל הוא מוריד פחות. אני שם... אתה יכול לשים את ה-AK במקום ה-MP5.
כן, בתור סקנדרי. נראה לי לפחות. כן, הנה, כן. כן, יש לי AK ו-M4. ופיסטול חדש. כן, גם לי נראה לי יצא איזה משהו. מרק אז ג'אנק. נשים מרק אז ג'אנק לכל מה שאני רוצה למכור. מרק אז ג'אנק. אוי, אוי, זאת אומרת, אתה לא נפל. לא, אל תסבל את זה. ארמור. וואלה, לא קיבלתי ארמור. קיבלתי חלק. ריסקיל אקספיריאנס. קיבלתי משהו פחות טוב ממה שיש לי. מה, אתה מסתלבט? למה ככה? כן, שמתי את שתיהם. לא שמתי את שתיהם. מה המולטיפל? עוד לא הגעת לזה. מה שכן, לא אני נראה לא לי יודע אם זה עדיין פתוח הוציאו לבטח. האקים למשחק הזה, אז... אני מדבר על משהו אחר, ואתה מדבר איתי על משהו אחר. שמתי את שתיהם. AK ו-M16, יש לו שתי סרטים. רגע. שומע? נראה לי שהם לא הוציאו עדיין האקים למשחק הזה, אז יאללה. אל תבנה עליו. יאללה. אל תדאג, אני אוציא אישי בשבילי, כבר אתה הוצאתי. אותי? שמתי לבוס נראה לי 17 הדשוטים בשנייה. סקריפט של אנטי ריקול עשיתי לבד. 5 דקות. מרקס ג'אנק. לא מאמין לך שהוא ראה דרך הדלת, אחי, זה לא הגיוני, יש לנו צ'יטר בזה, בקבוצה. גם מאוד שיט. זה רק אתה רואה, זה... כן, יש לי נראה ראייה 10-10. משהו טוב. היית צריך להיות בשיחה עם הרס, היית נהנה רצח נדיר. כן. הוא אחד הצ'יטרים, יש לו את האוזניות האלה שאתה רואה אותם דרך הקיר, כן. תקשיב, עכשיו הוא עושה... תקשיב למשפט שהוא עושה, הוא אומר לו, מה אתה מדבר? לא, זה תירוץ שאני הייתי נותן שהייתי משחק עם צ'יטים ב-CS. ואז קיבלתי... וואו, אחד הטובים. אלי, אני אגיד לך מה הייתה הטעות הגדולה. אמרנו, אנחנו צריכים אנשים. ונחליק, קצת מוזר, קצת מטומטם, קצת נכה, אתה יודע. דלוקס. רובם סבבה, יש כמה שצריך לזרוק מהגג. אני מאמין שיש כבר. כן, יש ילדים מעצבנים כאלה ב-FXP. הם עושים כביסה, הם מצלמים את זה. מה אתה מדבר? שיג ויסה. תתחיל לרדת. אני בכללית לא מבין אנשים לא בקטע של פרטיות. כל דבר אנשים רואים. אחי, מה אתה צריך שכל אחד יראה מה אתה עושה, איפה אתה, כן, למה, אחי, כמה? גם שאתה רוצח וזה, אתה יודע, הכל... זה בכלל. זה בכלל. אנשים שמדברים למצלמה, כאילו... כאילו הם הג'וקר. יאללה. אחי, תן, לאט לאט, אנשים שעושים לב למצלמה, ועושים אני אוהב אתכם. בוא לפה. כן,
אל תדאג, עוד מעט יש מלחמה, משהו טוב. למה ככה? תגיד לי, הכל טוב? שנייה. זה טלפון, שנייה. לא. הייתי מופתע, חשבתי זה אתה, לי בשיא הרצינות. וואלה, לא יודע. כי אתה דיברת והמוזיקה התחילה ולא שמעתי את המעבר למישהו אחר. זה מה שהפתיע אותי, אני אגיד לך את האמת. ראית את הראש שקפץ שם? לא, הוא איתנו, זה נפסי כזה. אנחנו עוד לא יצאנו למקום שיש עוד אנשים, משה. לפי דעתי, בוא, צריך להיכנס פה ל... כן, בוא. אני לא יודע איך זה אמור להיות, אבל זה הרבה... הכל סגור לנו, כאילו. Air ventilation and purification systems online. Contamination levels lower. עברת את זה, מנהרה כזאת. אי אפשר לרוץ פה, אל תשאל אותי. ריסטוק, יאללה. Agent, we need our base up and running, and we need to show the people of New York they're getting their city back. Our base of operations has potential, but right now it's a piece of shit and we've got no one to staff it. To get this place where it needs to be, we need people who know what they're doing. Like doctors. There's a virologist running a field hospital over at Madison Square Garden, but the whole area's gone to shit. With her, we can get our medical facilities online. Isaac can map itself to each of the wings in the base and sync their progress, so we can have a bigger picture of what's happening here. And the more stable this base is, the better shape the city will be in. לא יודע מה זה אומר. medical wing required medical wing. Don't be taking unnecessary risks. Well, so you're a division agent, huh? Supplies. Great. clinic. Now, don't dwell on all the death and carnage around you or the fact Word that is some the AMB's got some עולה kind of כסף, order שום דבר לא חינם died, בחיים האלה. which surely must have been a horrible אז death. וואלה, לא יודע, אני עוד לא קניתי כלום, פתחתי את הקליניק הזה רק. So what? Thank you for playing Tom Clancy, the Division Beta. Stay positive. Now, I'm just no additional main story mission correctly available in the beta, but New York is full of... סיימנו בתכלס את הבטא, רק שתביא את הקטע. Don't be taking כן, זה ממש unnecessary קצר. risks. יאללה, בוא לבטל. כן. אבל זה קטע שאני אעשה את זה גם ככה אחר כך. כן, And what's your ass out there, huh? Nobody's got a better selection. אפשר... It's cool. לא, סיימת בגדול, תעשה עשית קווסט, את תקבל בטח המשימה את הראשית, הספיישל סטאפ. עכשיו אתה יכול כאילו להסתובב ולעשות סייקווסט, כאילו להסתובב ולעשות קווסטים כאלה Once we קטנים get פה that ושם. virologist over השאלה החשובה היא כאילו... שום דבר פה לא הולך להישמר, כן? The security אז wing כאילו אין needs לנו some למה love. להמשיך. And Captain Benitez. The JTF love the guy. He can mobilize them and help us get the intel and firepower בוא'נה, we need to get all אלי, these hostiles off the street. אלי, אתה הולך לצחוק. אני השארתי אותו כאילו, לא השארתי אותו, הוא לא הציע לי אפילו גרופ, הוא פשוט נכנס אליי והשתגר עליי. אתה רוצה להגיד לי כל אחד שיש לי בחברים כאילו במשחק יכול פשוט להיכנס אליי באמצע של משחק ולרוץ לידי. לא שואלים אותך אפילו, זה כאילו, הוא פתאום היה פה. לא היה כתוב לי, פיג'יטון רוצה להצטרף לגרופ, היה כתוב לי פיג'יטון בגרופ, הוא מאחוריי, הוא רץ לידי. סמק. כבר לא אוהב את יוביסופט. מה אני אמור לעשות? לקנות משהו כנראה. איזה בלאגן. איזה בלאגן. Best of luck out there. איך אני אעשה השוואה בין מה שיש לי? 12, לא רואה את ה... קומפר. כן. Got a piece here that's calling your name. אתה עושה ריסט גם ככה, לא?
Want to see what I've got here? Captain Benitez has been waiting to go after the LMB at their HQ for a long time. וואלה, מה שכן, זה נראה לא רע בכלל. זה עובד טוב. וואלה, אם אתה רוצה, למה לא? It's שאלה... all good. I'll get you another time. אתה קונה סקופ, זה כאילו סקופ במשחק, או שזה פשוט משנה לך את That's in the הכוונת bar right here. ליותר קטנה או משהו מטומטם בסגנון? Don't be taking unnecessary risks. ביי, I'll be here when you change your mind. אין קטגוריות, כאילו... I can tell you're disconnected from your channel. אלי הלך לעשות ריסטארט? 30 שניות ספרו לו על השעון. Let me know. מה המפה? מה יצאתם? אלי אמר שזו אותה מפה כל הזמן ושנחליף. אז תחליף, חפש, רגע. עכשיו. בני, אתה מצטרף? סיימת, לא? אוי ואי. אפשר לתקוף, רגע שנייה בואו להציג. ישר מה? ישר לתקוף? אין בעיה. זה עונה על השאלה שלך ליאור, אני צריך ללכת. שלום בני. וואלה, הבאת מילה, בני. לא הבאתי שום מילה, אמרתי... שואלת אותי אתה פה, המילה אמרתי שלך לך הפכה כן. עכשיו לזה שאתה תקנה לי משהו בעתיד. Got a piece here. למה בעתיד? בוא עכשיו. בוא. מה אתה רוצה, אוטו? בוא, תעשה לי פרי אונר לדיוויז'ן. The tech אפשר, wing has כן, obviously מסתובב סתם seen better כזה. days. But מסתם if you can get משימות מסתובב Rose back here, סתם, he's apparently got a פשוט lot of tricks up his כן, יש כל מיני sleeve. משימות קטנות, אפשר לעשות אותן.